לכולם, כאן אתם בסרטון חדש, ושלום לכולם חברים, אני שמח מאוד שנכנסתם לסרטון. אני רוצה להגיד לכם משהו קטן. אני שמתי לב שבתקופה האחרונה אמרתם לי למה לא העליתי, אז עכשיו אני אתן לכם את התשובה. אתם יודעים, היו לי כמה דברים לעשות, בכל זאת אני ילד כמוכם. אז כן, אנחנו נעשה עכשיו סרטון של הכניסה האשכרה לנדר פורטל. כמו שאפשר לראות, הכנתי אותו לילה לפני שזה קרה. חברים, אני כבר לא צריך להזכיר לכם, אבל אני אזכיר לכם בכל זאת. אני רוצה שתשמעו כולכם ערוץ, ובואו נראה איפה נוצרנו. וואו, זה כבר מקום נראה מדהים. חבר'ה, מי שלא שם לב, בום! כן כן חברים, אז מה זה חרא? מה? מה? מה זה הדבר הזה? אוקיי, זה שלי, הכל שלי. היי, יא מניאקים. זה שלי, זה של... מאיפה הם השיגו איירון? חבר'ה, אני ארבור זהב. אכפת לכם לא? אוקיי, הלכתי, לא נוגע לכם הבלוקים. הבלוקים האלה שלכם, אני הלכתי. אני סך הכל תינוקת. בת 3! פו. אוקיי, בואו נעוף מפה. בואו נעוף מפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אין מצב שתגיעו לפה. יש שם צ'סט. אני אקח אותה אחר כך. טוב, אז חברים, אני אתקרב אליכם. יותר נכון, אני אהיה מוכן כשאנחנו נתחיל. נחזור לכם כשאני אהיה בתוך המקדש. ביי! חברים, אז כמו שאפשר לראות, אני קצת שיניתי את ההרכב, אז תראו. אפשר להגיד שאנחנו די בבר המזל כרגע ודי בביש מזל. כי מתתי, אבל אני חזרתי לעצמי את הציוד. אוקיי, בואו נמשיך. אני עליתי כמו שאפשר לראות מפה, מהאזור ששם. אז אנחנו ממשיכים ואנחנו נתקרב אומייגאד. אוקיי. בואו נמשיך. בואו נראה. איפה? הנה תיבה. עוד תיבה. אתה לא תהרוג אותי, נכון בייבי? אני חבר שלך. אני חבר שאולי רוצה להרוג אותך כמו כולם, אבל אנחנו סך הכל חברים רעים. אוקיי, בואו נעשה את זה ככה, נחסום אותם. כי אנחנו לא רוצים להיות בתוך חטיבה, ואז פתאום באיזושהי הפרעה לא נעימה ולא צפויה, לחטוף איזה קניבלים. סתם לא קניבלים, אבל בואו נהיה מוכנים כלפם. אוקיי. אוקיי. רגע, איך נכנסת? מה זה? חבר'ה, יש חור בבסיס, זה לא נחמד. אל תהיו ילדים רעים. אני אקרא לפיצי המורה. פיצי המורה. איפה אתה נעד? אני הרבה צריכים גרפטי, זה על 100% נתחיל אותך. טוב, בואו נהיה מוכן. וואו! ציוד לא רע, האמת. נשמור את החצים. וואו. בלוק גולד. טוב חבר'ה, אפשר להסתדר בינתיים עם כל זה. אני רק מקווה שלא עוד פעם איזה ציפי לא ירדוף אחריי ויטיל עליי את גזירת המוות המשועממת שלהם. אז חבר'ה, מאיפה יוצאים? מה זה אחר? זה מבוך. פשוט תרשמו בנינג'ה ישראל מבוך אקסטרה לארג' וסיימתם. זהו, יש לכם מיליארד אנשים. שכר הזה, איפה אתם? מאיפה אני אמור להיכנס? אוקיי, נמשיך מפה. אני לא יודע לאן אתה מוביל אותי, אבל אני רק יודע שאני כנראה בתוך המבצר עוד מעט. אז בואו ונחצוב ונרגיש שאין לנו חיים. בינתיים בואו נחצוב. אוקיי, זה לא טוב. אני כבר, זה רק אומר לי שאני במבוי סתום, תחשבו על זה אפילו. עלייה. מה זה חרד? אוקיי, אז מכאן. עלייה. לא.
אוקיי, זה פשוט רע. טוב, אז נעשה את הדרך בדרך הישנה והטובה. פשוט בואו נעלה. דרך אגב, אני מאוד מצטער שיש דפיקות, אני יודע. אני ממש בזמנים כאלה חושב על איך שלא יהיה לכם את הדפיקות מעל המסך שלי. אז אין מה אני אגיד לכם, תסתדרו כרגע עם הדפיקות. טוב, בואו נמשיך. לא יפריע לכם עם איזה מילה. תראו את הבלוקים האלה, מה זה? זה עץ גיהינומי? עץ גיהינום מתקרב אליכם, תהיות מוכנים. אני כבר רואה את המוות שלי, אני צריך לקחת את הבלוקים האלה בזהירות על. ודרך, אולי בפרק הבא אנחנו גם נחקור את זה לעומק. אתם יודעים, נחקור את זה עוד יותר. כי כרגע אפשר לראות שזה מבנה שהוא די שר כזה. אולי אנחנו נמצא עוד כאלה? טוב, אנחנו כרגע לוקחים להם את ההוצאה. כרגע לא רואה את הבעיות שלהם. הם לא נראה לי כרגע יעשו משהו לרע. כי תראו חבר'ה, בינתיים זה רק העניין של זמן. שוחרר, מלא, תראו שזה חרב נדרייט. תרשמו לי בתגובות אם למישהו מכם אי פעם היה חרב נדרייט או דברים מנדרייט, לא כללי, בלי צ'יטים. אז חבר'ה, אנחנו נחזור אליכם עוד מעט. טוב, אז חברים, כמו שאפשר לראות, כנראה שהכל הזהב הזה יהיה אצלנו. בואו נגיד ככה. וואו 14 גול זה של בלוקים מזהב, וואו. אבל אני יכול להגיד לכם כבר עכשיו, חבר'ה, כמו שאתם יכולים לראות, המבנה הזה רק ממשיך וממשיך. אז אם אתם רוצים שאנחנו נתן לכם לסרטון הבא משהו בסגנון הזה, אתם יודעים שנחקור לגמרי את כל המבנה הזה, נראה שזה מהמשמרות אצלהם. וואו, מה זה הדבר הזה? זה כאילו שער. אוקיי, בואו נחזור הביתה. אנחנו נראה כמה גול. תאריכו עכשיו בתגובות. מי שמצליח לעשות את זה, תאמינו לי שמי שמצליח לעשות את זה מקבל תגובה. אבל אני רוצה שבאמת תצליח. ואני לא יכולה לשים לב. וואו. אוקיי, למיטה. לילה טוב. ציפי. ביי. אז בואו נראה כמה זהב. בעוד 3, 2, 1. רגע. 1. וואו. תראו כמה זהב. לא יודע איך אומרים. אבל אני עשיר ברמות. תסתכלו. יש לי גם חץ מחושפת, גם חצים, שזה ממש טוב לי. אוקיי, בואו נניח פה את הדיימונדס, כי זה הפרק הראשון שלנו, פרק סיכום להתחלת סדרת הנדר. אנחנו כן חברים, כמו שאפשר לשים לב, אנחנו כבר מתחילים לסיים את העולם. אז חבר'ה, תנו לייק, תנו סאב, ותירשמו לערוץ, לא עולה כסף, חינם. זה הבאג המוזר הזה. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!